החיים מראים לנו את החזון שלנו, אבל אף פעם לא מגלים לנו איך נגיע לשם. ויש לזה סיבה. החזון הוא הצצה אל הסוף שלנו, אבל בין המקום שבו אנחנו נמצאים לבין הסוף יש תוכנית. והתוכנית היא לא קיצור דרך, הוא תהליך שמכין אותנו ליעד. החיים מראים לנו את התמונה, את המקום שבו אנחנו מצליחים, משפיעים, נותנים לאחרים, זה החזון. לכולנו יש חלום, אבל אף אחד לא מקבל את התוכנית. ולמה? כי אם היינו יודעים את הדרך, את כל הבורות, את כל הכאב, היינו מוותרים על הכתר. אבל מה שלא מבינים זה שהתוכנית עצמה בונה אותנו. הנפילות בונות בנו אמונה. הכאב מגדל בנו סבלנות. והקשיים מעצבים אותנו להיות האנשים שראויים לשבת על הכיסא. התוכנית היא הסוד של החיים. המקום שבו אנחנו נמצאים עכשיו, גם אם הוא לא מה שחלמנו, הוא רק חלק מהמסלול. איבדתם בית, בן זוג, בת זוג, עבודה, אסור לנו להיכנס לפאניקה, זה חלק מהתהליך. החיים לא מענישים אותנו, הם מכשירים אותנו. הם מפתחים אצלנו אופי, סבלנות, ראייה. הם מכינים אותנו למה שכבר מוכן בשבילנו.